ברגע שאתה מוריד את העלויות להרכשת לקוח בין 40 ל-50%, זה Game Changer. אצל ה-PPC אנחנו בעיקר פשוט performed better, מכרנו יותר, הגענו ליעדים שלנו. התוצאות של הקידום הממומן הן די מיידיות. אנחנו רואים יחס המרה טוב מאוד, אנחנו משפרים אותו כל הזמן, אנחנו מגדירים את הדברים מחדש, מה עובד, מה לא עובד. אנחנו עובדים גם עם דוד וגם עם שרית, שהם זוג, שזה קטע, זה מאוד שימושי. דוד מנהל את הקמפיינים הממומנים בפייסבוק ובגוגל, ושרית מנהלת לנו את ה-SEO. יש יתרון בכך ששני אנשים שמתעסקים בתחומים חופפים עובדים ביחד. יש פה איזשהו סינכרון שבא לידי ביטוי בסופו של דבר בתוצאות, בשטח. תוך זמן קצר ראינו שהתוצאות, א', אנחנו מורידים עלויות של הרכשת לקוח. בעצם הקמפיין הממומן הוא לא רק מביא לקוחות, אבל הוא גם כן משפיע על האורגני ועל הנכסים הדיגיטליים שלנו, האורגניים. אצל העבודה עם שרית, שזה היה בעיקר על ה-SEO, זה היה הרחיקה למדידה, המיקומים בגוגל. הלכנו ממקום שהיינו מדורגים מאזור דף חמישי-שישי, לדף ראשון. עד עכשיו, מרגע שהתחלנו לעבוד, אנחנו רואים הגרף הוא במגמת עלייה, וכמובן שזה אומר כניסות מוגברות לאתר, וכמובן מחירות. עלינו ב100%, בכללי. יש שווקים שזה היה לאזור ה800%, יש שווקים שזה היה 200-300%. העבודה עם קנדיסטיק היא עבודה מאוד מאוד נעימה ומקצועית. אני כל הזמן מקבל את התחושה הזאת שנוסחת בי ביטחון, שיש מישהו שיסתכל על הקמפיינים שלי ואכפת לו. מעל הכל, מעל המקצועיות, מעל באמת, כל דבר הם איתך. וההרגשה הזאת היא שיש לך פרטנר, ולא סתם פרטנר, אלא מישהו שהוא איתך, הוא איתך בבוץ. אין לזה תחליף.